בית על עץ, ההזדרכת, כתבה ריקי זקן. אבנה לך בית על עץ, ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. אבנה לך בית בין פרחים, שם דבורי הדבש משוחחים עם עץ הצילי ועץ חופשי. ותוכלי להריח המתוק עד בלי קץ, לא תצטרכי יותר להתרוצץ. אבנה לך בית על העץ, עץ ההזדרכת בין פרחי שלכת. אבנה לך גשר ותמיד יהיה לך מעבר לחצות את הנהר. העלים יחסו אותך ברגע קר, יעלה להפך ניחוח פריחה נהדר. יפלשו אל הבית שאבנה לך על עץ ההזדרכת, לא תצטרכי יותר ללכת. ויש שם גשר צר, תמיד תוכלי לחצות את הנהר.